היי, בסרטון הבא אנחנו נראה שימוש באינטגרל משטחים מסוג ראשון, באינטגרל משולש וגם במשפט גרין, בואו נראה את התרגיל. התרגיל הוא יהי עץ חלק המישור x ועוד y ועוד z שווה p בתומן הראשון, כך ש-P מספר ממשי המקיים p גדול מ-0. נסמן על ידי וול g את נפח הגוף g הכללו בתומן הראשון תחת המישור s, ועל ידי שיעור s את שטח המשטח s. נתון כי מתקיים כי שטח המשטח חלקי הנפח שווה 6 שורש 3, אנחנו צריכים למצוא את כל, את, כל ערכי p הממשי. הממשיים שמקיימים את השוויון הזה. בנוסף נתון השדה F, ואנחנו צריכים לחשב את העבודה של F על המסילה C, כאשר C הוא העקום הסגור נגד כיוון השעון, המקיף את היטל המישור S ומישור XY. טוב, בוא נתחיל עם ה... בכל החלקים אני צריך להבין מה זה המישור הזה X ועוד Y ועוד Z שווה P, אז בואו נתחיל להבין איך זה הולך במרחב. בשביל מישור שזה A, X ועוד by ועוד cz ועוד D שווה 0, אני צריך שלוש נקודות בשביל לשרטט אותו את המישור. הכי קל, זה, אתם יודעים, כמו בישרים שאני מחפש את הנקודות חיתוך עם הצירים, גם במישור למצוא את הנקודות חיתוך עם הצירים ולחבר אותם. אז בואו נתחיל עם ציר y, ש-x ו-z שווים 0, זה קורה ב-y שווה p. נעבור לציר z, ש-x ו-y שווים 0, זה קורה ב-z שווה p. ונעבור. נגמור בציר x, כאשר y וz שווים 0 זה קורה ב-x שווה p, זאת אומרת זה המישור שלי, הנה עם שלוש נקודות סרטטתי את זה, אני אמור להמשיך את זה באופן טבעי, אבל אצלנו רוצים רק את החלק שכלוא בתומן הראשון, תומן ראשון זה כאשר x, y וz גדולים שווים 0, זאת אומרת שמישור y,z, מישור x,z ומישור x,y הם הקירות שלי, וזה באמת בדיוק החלק המישור הזה. עכשיו גם ב... שטח של משטח וגם בנפח, אני צריך את ההיטל ב... בכל זאת המשטח שלי או מהצורה הזאת שווה FXY בכל מקרה שאני צריך את ההיטל של המישור הזה אני צריך את ההיטל ב... במישור XY כשאני ארצה את ההיטל במישור XY שזה המשולש הזה אני צריך, בשביל להביע אותו אני צריך את הישר הזה אני יכול למצוא את הישר הזה בשתי צורות או על ידי ישר בין שתי נקודות P0 0 או לשים לב שהוא הישר uh, הזה הוא החיתוך של המישור שלנו עם מישור xy שזה קורה כאשר z שווה 0 שאני אחתוך את המישור הזה עם uh, מישור z שווה 0 זה פה z שווה 0 אני אקבל שהישר שלי זה x ועוד y שווה p או y שווה p מינוס x עכשיו ברגע שיש לי את הישר הזה אז אפשר להביע את ההיטל שלנו במישור xy הכי קל זה ללכת עם קווים אנכיים במקרה הזה זאת אומרת לכל x בין 0 לp לשלוח חצים אנכיים, שבשביל למלא את השטח של ההיטל שלנו, הם צריכים להתחיל ב-y שווה 0 ולסיים ב-y שווה p מינוס x. והנה הביטוי של ההיטל שלנו. זו דרך אחת, הדרך המומלצת, כי אחרי שכבר ציירתי במרחב, אז קל לגלות את ההיטל של המישור הזה. דרך שנייה, כמו שאנחנו עושים באינטגרן משולש הרבה פעמים, זה ללכת למשוואות של x ו-y. כן, אנחנו רוצים לטל במישהו xy. המשוואות רק של x ו-y בלי z זה משוואות שבעצם יוצאות לי מהתומן הראשון. התומן הראשון, המשוואות שלו זה ב-x ו-y זה x גדול שווה מ-0, y גדול שווה מ-0, אם אני אסתכל על השפה של המשוואות האלה, זה יהיה לי ש-x שווה 0 שזה ציר ה-y, ו-y שווה 0 שזה ציר ה x. עכשיו אני צריך את החלקים האלה בכיוון ש... ברביעי הראשון ש-x גדול שווה מ-0, y גדול שווה מ-0. זה עוד לא סגר לי את ההיטל שאנחנו ראינו במישור xy. אם הצורה לא נסגרת לי אני הולך למשוואות של ה-z, ל-x ועוד y ועוד z שווה p, ולמשוואה של ה-z מהתובן הראשון, שהיא z גדול שווה מ-0, אם אני מסתכל על השפה שלה זה z שווה 0, ואני חותך אותם, זה אמור לסגור לי את ההיטל, טוב, כמו שראינו גם שסרטטנו במרחב. אני חותך אותם, אני מקבל את הישר x ועוד y שווה p, או y שווה p מינוס x, הישר הזה בין 0p ל-p0. ואם uh, קודם הלכנו על קווים אנכיים בשביל לייצג את זה, אז גם פה נעשה את זה לכל x בין 0 ל-p, קווים אנכיים כמו שראינו מתחילים ב-y שווה 0, ומסתיימים ב-y שווה p מינוס x, כן? אני אעשה את זה לכל uh, ישר אנכי פה. כאשר x זז בין 0 ל-p, אני באמת אמלא את השטח של ההיטל שלנו. אז הנה הביטוי של ההיטל שלנו במישור xy. צריך את זה גם לשטח של המשטח וגם לנפח. טוב, בוא נתחיל, אחרי שיש לי את ההיטל, בשטח המשטח, ששטח המשטח אני צריך בנוסף להיטל שלי גם את הגודל של הנורמל. עכשיו, המשטח שלי זה המישור הזה, זה מישור מהצורה Z שווה FXY, או במקרה שלנו Z שווה P מינוס X מינוס Y. במקרה כזה שיש לי משטח מהצורה Z שווה FXY, הנורמל שלי, יש לנו נוסחה, ואם אני אסתכל על נורמל כלפי מעלה, זה מינוס FX מינוס FY 1. אבל אתם גם יכולים לקחת למטה שזה FX, FY מינוס 1. במשטחים מסוג ראשון זה לא משנה, כי בסוף אני צריך את הגודל של הנורמל. טוב, אם אני הלכתי על הנורמל כלפי מעלה, אז זה 1, 1, ו... טוב, 1, כן, כן, נגזרת לפי x של הדבר הזה זה 1, או יותר נכון לפי x זה מינוס 1, אבל עם המינוס פה זה 1, הנגזרת לפי y זה מינוס 1, עם המינוס פה זה 1, ואחד נשאר 1, ואמרתי לכם, לא משנה לי אם אני אקח את הנורמל כלפי מעלה או כלפי מטה, כי אני צריך את הגודל של הנורמל שזה סכום הריבועים, ש... הקורדינטות, שורש. במקרה שלנו זה שורש שלוש. ברגע שיש לי את הגודל של הנורמל ואת ההיטל, בעצם יש לי את השטח של המשטח, כי אני אזכיר לכם, בשטח ש... שטח של משטח פונקציית הצפיפות היא אחת, ולכן כשאני עובר לאינטגל הכפול, זה בעצם צריך לעשות את האינטגל הכפול על dxy, שזה על המשולש הזה, שהפונקציית הצפיפות שלי זה בעצם, באינטגל בא הכפול זה יוצא הגודל של הנורמל, כן? כי כשעוברים אינטגרל משטחים מסוג ראשון לאינטגרל כפול, אז הגודל של הנורמל כפול הפונקציה צפיפות, במקרה הזה שזה שטח שמשטח זה אחד. אוקיי, אז יוצא לנו פה שורש 3 על המשולש שלנו. עכשיו, לא שיש לי בעיה לשים את הגבולות אינטגרציה, כתבנו אותן כשעשינו את ההיטל, אבל קל לראות פה שאם אני מוציא את השורש 3 החוצה, יש לי בעצם אינטגרל כפול על 1, שזה בעצם שטח. צריך את השטח שמשולש. זה שטח משולש ישר זווית שיש לו ניצבים p ו-p, זה משהו שאני יודע לחשב אותו, זה שטח שמשולש כזה זה p כפול p חלקי 2, לא לשכוח את השורש שלוש מבחוץ, והנה קיבלנו את השטח של המישור שלנו. טוב, עכשיו אני רוצה לחשב גם את הנפח, היטל כבר יש לי, כן, גם כשאני בא לחשב את הנפח, ההיטל כבר ראינו את הייצוג שלו, אם אני מדבר על למעלה למטה, אז קודם כל, -כל... ברגע שאומרים לי תומן ראשון וזה z גדול שווה מ-0, אז z שווה 0 זה למטה, מה שלמעלה זה המישור שלנו. אה, אבל כבר ציירתי, כן, אז אני רואה את זה, רואה את זה בעיניים, המישור למעלה, וz שווה 0 למטה. אז זה הלמעלה-למטה שלי, אה, אז אני יכול להרכיב את הגבולות אינטגרציה, היטל זה השתי גבולות אינטגרציה החיצוניים, הפנימי זה הלמעלה-למטה, אם אני מדבר על הנפח זה... אינטגרל uh, משולש על פונקציה צפיפות שהיא אחת. Uh, שימו לב שאין לא, לי בעיה לעשות את הגבולות אינטגרציה, הנה כתבתי אותם, זה הפנימי וזה השניים החיצוניים ההיטל אין לי בעיה לעשות את הגבולות אינטגרציה ואז פשוט לחשב את האינטגרל המשולש, אבל שוב, אינטגרל משולש על אחד זה נפח, ואז מה אני צריך פה? נפח של פירמידה. מה זה נפח של פירמידה? זה שטח הבסיס שלי, כפול הגובה. כל זה חלקי שלוש, השטח שהבסיס שלי כבר חישבנו אותו זה פי כפול פי חלקי שתיים, הגובה שלי זה פי, וטוב חלקי שלוש זה חלקי שלוש, אז כן, אז שטח בסיס פי כפול פי חלקי שתיים, כפול הגובה שזה פי, חלקי שלוש זה מה שכתבנו, סך הכל זה פי בשלישית חלקי שש. נהדר, אז גם הנפח יש לנו. יכולתי גם לחשב אותו גם אם הייתי עושה את הגבולות, אינטגרציה זה רק היה לוקח לי טיפה יותר זמן. ואם אני הולך על שטח המשטח חלקי הנפח, אז צריך לחלק את שני אלה. פי אחד יהיה למטה, פה יהיה לי 6 חלקי 2 ניתן 3, אז יהיה שורש 3 כפול 3 במונה. כל זה צריך להיות שווה לפי מה שכתוב לי ל-6 שורש 3. מפה לשם נקבל שפי שווה חצי. נהדר. ואנחנו מגיעים, זה היה שתי סעיפים, הסעיף הראשון, ואנחנו מגיעים לסעיף השני ש... הוא הולך להיות קשור למשפט גרין, בואו אני אסביר למה, אני צריך לחשב עבודה על מסילה סגורה, זה כבר, המסילה הסגורה שלנו אגב היא העקום שמקיף את ההיטל, את היטל המישור S במישור XY, זה העקום הזה, שוב אומרים לי נגד כיוון השעון, אז פשוט סמנו עם נגד כיוון השעון, אבל זה עבודה על המסילה הזאת, שזה עקום סגור, חלק למקוטעין, בוא כמה חלקים, כל המסילות שלנו גם ככה חלקות. כיוון חיובי, טוב, נגד כיוון השעון זה כיוון חיובי. השדה שלי, שימו לב שהוא מה שנקרא גזיר ברציפות, עלו בתוך המסילה, או רוצים בצורה יותר זה רציף, הוא בעל נגזרות חלקיות QX ו-PY עלו בתוך המסילה. אפשר להגיד זה גם ככה. ברגע שיש לי שדה גזיר ברציפות על עקומה, שיעקום סגור חלק למקוטעים בעל הכיוון חיובי, אנחנו עומדים בתנאים של גריל, שהוא אומר לי שבמקום לעשות את העבודה על שלושת המסילות האלה, אני יכול לעשות את האינטגל הכפול על השטח פה בפנים, שהפונקציה צפיפות שלי זה qx פחות py, שאני מזכיר לכם שזה p, זה אה, q. צריך לעשות את qx פחות py של הפונקציה צפיפות של האינטגל הכפול, אז בואו נעשה את זה ונראה לאן נגיע. אה, אז אמרנו זה p וזה q. אז שימו לב, q לפי x זה 6, כן. מה לעשות שאני גוזר לפי xy הוא קבוע, ו-p לפי y זה 5, כי כשאני גוזר לפי Y X הוא קבוע, אז אם אני כותב את הדברים האלה ככה, אז qx פחות py 6 פחות 5 זה 1, אז במקום לעשות את העבודה על f, שזה חתיכת שדה מורכב, אני בעצם צריך לעשות את האינטגל הכפול על התחום פה, במה, על ה... שבתוך שב... המסילה הסגורה שלי על d, אבל על פונקציה צפיפות שהיא אחת בעצם אנחנו מבינים. וכשאני עושה אינטגרל כפול על אחד אנחנו יודעים שזה שטח, אבל כבר חישבנו שטח שמשולש משולש א... ישר זווית שהניצבים שלו עם p, זה p כפול p חלקי 2 מצאנו מקודם שה-p שלנו הוא חצי, ולכן זה חצי בריבוע חלקי 2 או במילים אחרות, שמיני. זה רבותיי, נסיים לנו את התרגיל, ושיהיה לכם הרבה הרבה בהצלחה. יאללה, פתחתי.